שלום לכם, אנחנו ערוץ 20, משאל עם 5:30 כמו כל יום, שוק מחנה יהודה בירושלים והפעם החינוך. הזמן עובר וכיתות ד' ומעלה, ה' ומעלה עד י' ב' לא חוזרים ללימודים היום כפי שקיווינו, כולם עדיין בזום מרחוק. ומה קורה? יש לנו שר חינוך יקר, קוראים לו יואב גלנט. מה העם חושב בירושלים על שר החינוך שלנו יואב גלנט? איזה ציון הוא נותן לו בין 1 ל-10? האם הוא טוב בעיניו, האם זה נכון, לא נכון, האם צריך להתעקש ולהחזיר את הכיתות ללימודים, לא בזום, ממש בפועל. בוא נשאל, בלי סוקרים, בלי מתווכים, נשאל ישירות את העם, אנחנו שואלים ישירות מה העם חושב, משאל עם, יואב גלנט ציון, מתחילים. ואנחנו כבר עם הראשון בראשונות, שושנה שלנו, מה שלומך שושנה? ברוך השם, הכל טוב. את ראית מה קורה שושנה, אנחנו בתקופה לא פשוטה, החינוך לא חוזר, אולי יש לך כבר נכדים, אנחנו עם ילדים בבית בזום. אומנם א', ב', ג', ד', כבר חזרו, אבל רצו את ה' ו' להחזיר, י' א', י' ב', אבל לא, עצרו את הכל. ויש שר חינוך, יואב גלנט, שר חינוך די יחסית חדש. מה, איזה ציון נותן לו בין 1 ל-10? לפי דעתי, ציון מגיע לו, מגיע לו 6. למה? למה? כי הוא פתח את כל הבן, אני גם יש לי נכדים והם כולם בגן, הבנות שלי, וזה לא כל פעם אפשר לדחות את העניין הזה, להגיד פעם, עוד שבוע, עוד שבועיים, ההורים משתגעים בבית עם הילדים. אבל מה הוא אשם? הוא רוצה לפתוח, לא נותן מה הוא אשם. הוא לא, תשמע, אם הוא... זה קורונה, מה? כן, אבל כמו שפתחו את כל המקומות... חנויות. ועומדים לפתוח אולמות, ופתחו בתי כנסת, וכל הדברים האלה, אני לפי דעתי, כמו שפתחו את כל המקום, צריך לפתוח גם את הכיתות א', ד', י', י', ב', ו', ת'. והוא לא מצליח לפתוח, אז זה כזה 6, בגלל שהוא לא מצליח לקדם את הכיתה. הוא לא מצליח להיכנס, לתת את התשובה הסופית שלו בקבינט הקורונה. ולכן הוא 6, מספיק. לא, לא אמרתי 6, אמרתי 7. 7, סליחה, 7. לא שמעתי, חדש 6. באמת, כמעט טוב, כמעט טוב. כן. אז אני חושבת, לפי דעתי, אני מאמינה שכל ההורים, כל ההורים הם אנשים שעובדים, אנשים שיצאו חופשה ללא תשלום. ברור. ואני עוקבת אחרי חדשות, ואני רואה כמה ההורים קשה להם. כן, בטח. כמה קשה להם עם הילדים. את גרה בירושלים? אני גרה בנווה יעקב. ומה עושה בחיים? אני עקרת בית. וואה, כל הכבוד. כן. ומה, ילדים, משפחה, הרבה נכדים? יש לי 4 ילדים. הבן שלי שראיינת אותו נשוי, יש לו 4 ילדים. אבל אין לך ילדים שלומדים בית ספר יותר. האמת, אני אצלי כבר גברו. יש לי 2 בנות. חסכת את הבלגן, שושנה. כן, חסכתי, אבל... אז רק 7 לגלנט. כן, 7 לגלנט, ואני חושבת שבאמת צריך לקחת את העניין הזה ברצינות. טוב. ולתת תשובה סופית. אנחנו נמסור לו. אנחנו נודיע את זה מפה אליו, שידע את זה. שתנו תשובה סופה בקבינט. שיפתחו את הכיתות. קדימה. כיתות בטח, שיפתחו, למה לא? וו, זין, חטא, בוא נעשה מסיבה. אבל בקפולסקי, בקפה קפולסקי. לשמור מרחק 2 מטר, וכמובן, לשים מסכות, וכמובן, ברור. תודה רבה. שושנה, כל הכבוד. תחשבי גם, יש לנו מצד הפזמונים עד מעט. תודה רבה לך, כל הכבוד. תודה, שמחתי לראות אותך. אנחנו שמחנו לשמוע אותך. והרבה מזל טוב. תודה. תודה, הרבה מזל טוב לשושנה גם. תודה רבה. בוא, רובן, בוא. רובן. איי, די, די, די. רובן, מה אתה עושה בירושלים? רובן, מה אתה עושה פה? אנחנו לומדים פה. ואתה עובד? לומד, לא עובד. לומד זה כמו עובד, תשמע. רובן, שם יפה, רובן. כן, אני יפה. כמו בכיתה, כמו בצדק, כמו בחיידר. כן, לא בחיידר. מה קורה, רובן? ברוך השם. אתה יודע שיש בעיה בחינוך, החבר'ה החזירו רק את א', ב', ג', ד', רצו להחזיר את ה' ו', ואת י' א', י' ב' לא החזירו. כי הקורונה, אתה יודע, ויואב גלנט הוא שר החינוך. הוא אחראי על החינוך. אנחנו רוצים לתת לו היום ציון בין 1 ל-10, למצוא ככה שקלול סופי של ציון, מה העם בירושלים חושב על יואב גלנט. מה אתה אומר? איזה ציון נותן לו בין 1 ל-10, רובן? מי, יואב גלנט? מי זה? יואב גלנט, שר החינוך. שמעת עליו?
על החינוך? על החינוך, שר החינוך, מי שר החינוך? כן, הכי שר החינוך בעולם. יואב גלנט, איזה ציון תיתן לו? כמו ביבי. לא, הוא לא טוב כמו ביבי, אבל הוא... טוב, עכשיו מדברים על יואב גלנט, לא על ביבי. אחי, תקשיב, אני אמריקאי, מה אני לא יודע את זה? אבל תקשיב. שר חינוך, אתה יודע? לא מכיר את שר החינוך? שמעתי, יודע, דרי, הוא לא... דרי הוא שר הפנים. משרד הפנים. שר חינוך, יואב גלנט. הוא היה אלוף בצהל. איזה בן אדם חשוב. הוא היה פעם שר הקליטה. איש יקר, אבל הוא... לא, אני לא מכיר אותו, אבל נראה לי שהוא בן אדם חשוב. אז אתה תיתן לו צמא ציון הליבר? מה? על מה? ציון, תיתן לו ציון הליבר, אתה צריך להכיר אותו. כן, יש תמונה שלו. מה אתה אומר, מה אתה אומר על החינוך בארץ ישראל? חינוך בארץ ישראל, על מה? חרדים, חינוך, על מה? דווקא על כולנו, דווקא אלה שלומדים ללמוד פשוט. הם בונים גנים הכי יפה בעולם בשביל הילדים, עושים דברים טובים בשביל הילדים. אז יש חינוך טוב, חינוך טוב לילדים. הכי טוב בעולם. אז אתה תתן לו ציון גבוה. כן, בוודאי. ציון גבוה לך. כן, כן. איזה ציון תתן לו לחינוך? למה? אם אתה אוהב את החינוך, איזה ציון תתן לשר החינוך? איזה מה? ציון, מרק, מרק. Between 1 and 10. א' פוזיטיב. שזה 10? א' פלוס. א' פלוס, it's 10. 10 על 10. כל הכבוד. תודה, תודה. אתה איש יקר ואהוב, אתה תמשיך ללמוד. אמן, אמן, גם לך. אני אוהב אותך, כל הכבוד. היה באמת מעשיר מאוד, ורובן הביא לנו דברים שלא שמענו, וגם הוא לא ידע, ועולם הוא גם לא ידע. הוא אומר, עומר, איפה? איך איפה נעלמת לנו? בוא, מה שלומך? קח את המיקרופון, תקרב אליי קצת, תדאג, אני לא נושך. תגיד לי, מה שלומך? ברוך השם. איך אתה מרגיש בארץ? בסדר גמור. מה עושה בחיים? אני מנהל חברת תיירות ויש לי חברת הפקות אירועים. וואו, אז זה שני הדברים שהם לא עובדים עכשיו כך. גם אירועים וגם תיירים וגם זה, זה לא כך להיט, אבל זה יחזור בעזרת השם. בעזרת השם. נכון, בדיוק. מאמינים לטובה. כל פה הוא. מה אתה עושה בירושלים? באת לטייל לקנות דברים? כן, באתי לטייל קצת עם אמא. אתה, איזה כיבוד אין. כן, להוציא אותה קצת. כיבוד אב והאם זה חשוב. כבר בשמיים יש רעש גדול על מה שאתה עושה. שמע יקירי, נורא פשוט, החינוך לא לגמרי מצליח לנו, כי הבטיחו לנו שכיתות ה' ו' יחזרו היום ללימודים, כבר ביום ראשון, י' א' י' ב', אתה יודע, כבר התחילו להחזיר את החינוך, אבל מערכת החינוך קצת מקרטעת, כי יש רק כיתות א', ב', ג', ד' וכו', ולא מצליחים להחזיר את כולם, ויואב גלנט הוא שר החינוך. ובסך הכל הוא אחראי על החינוך פה בארץ, והוא צריך לאחראי על הכיתות שלנו, ולשמח את ההורים, שהילדים לאט לאט חוזרים לבית הספר. אנחנו רוצים לתת לו ציון בין 1 ל-10 לתפקוד שלו. איזה ציון אתה נותן לו? אני אשאל את זה אחרת. ציון בזמן קורונה או ציון בכלל? תן לו ציון כללי. אני הייתי גם נותן... וגם. נשקלל לו את זה. אוקיי. אני הייתי נותן ליואב גלנט מספר 7, ציון 7. מדוע? למה? תנמק. כי אני קודם כל חושב שהוא משתדל להתמודד עם מערכת החינוך בזמן הקורונה. הוא עושה את המקסימום, אני חושב שיש עוד מה לשפר, אבל הוא עושה את המקסימום מבחינתו, הוא נתון גם להרבה לחץ מלמעלה, מטעם הממשלה, ואני כן הייתי רוצה שיחזירו את החינוך, כמובן כי גם זה דור העתיד. אבל יש, אתה יודע, יש בעיה, יש קורונה, לא רוצים שהתחלואה תעלה. מה, לא עושים, הוא לא קשור, לא בכוונה עושה את זה. אני מסכים, אבל כמו שאמרתי, יש לחץ מלמעלה, שלא רק הוא קובע, יש מעליו, יש החלטות שלא רק הוא... יש גם לחץ מלמטה. אני מסכים. ההורים עצובים. אנחנו גם סובלים מזה, יש לי משפחה שגם ילדים בגילאים האלה בבתים, שהיום אני גם ראיתי, יצא לי אתמול לראות תוכנית על מה זה עושה לילדים להיות בזמן קורונה בבית. נכון, נכון. אבל בכל זאת יש שיקולים מפה ומפה. אז הוא בסך הכל בסדר, 7, הוא לא כזה גרוע. אני חושב שהוא לא גרוע בכלל, בזמן קורונה לקבל מספר 7, אני חושב שזה המון. צודק, צודק, צודק 100%. יפה, אז 7 זה טוב, ואתה ממשיך לחזור לעבודה שלך ולאמא שלך. בעזרת השם. ותמשיך לעשות דברים טובים, תודה רבה על הציון. תודה רבה רבה, כל הכבוד. הרצל, תקשיב, יקירי, הרצל הצדיק. כן, אל תסבך אותי. לא, מה אתה עושה בירושלים? הלאה, באתי קצת לטייל. מה אם, אתה עובד? אני לבינתיים לא עובד. טוב, הנה הוא מצמיד. הרצל, תקשיב, נורא פשוט. פשוט. קל מאוד. החינוך בארץ, אתה יודע, עכשיו החזירו כיתות א', ב', ג', ד', רצו להחזיר להם את אלה אתמול את ה' ו', שלשום, ואת י' א', י' ב', ולא החזירו. החינוך, אתה יודע, הכיתות לא חוזרות רק בזום, זום, זום, וזום לא לומדים כלום, כנראה. מה אתה אומר על שר החינוך גלנט? תן לו ציון בין 1 ל-10 על התפקוד שלו? 10. תסביר למה.
הוא לא צריך לשלוח את הילדים לבית ספר עם הקורונה הזה. אין ברירה, הוא לא אשם, הוא לא אשם, זה קורונה. הוא לא אשם, קורונה. אז למה הוא עשר? הוא עושה עבודה טובה, מה שהוא יכול לעשות. זה מה שהוא עושה, זה טוב. מתוך הקיים. ומצידי שיסגרו עוד חודש את הכל. למה? שלא יהיה את הקורונה, זה מפחיד. ומה עם הילדים לא ילמדו? מה עם החינוך? מה עם החינוך? אין מה לעשות. יש דברים יותר חשובים מחינוך, הבריאות. הבריאות הכי חשוב. אז אתה אומר שהוא בסדר, לאור המצב הקיים, שלא יבוא אליו בטענות. שלא יבוא אליו בטענות, ורק ביבי. תסביר למה ביבי? אין לו מחליף לביבי. אתה לא חושב? אין מחליף לביבי. הוא טוב? היום אין מחליף לביבי. כן, עם כל המצב והבלגן. עם כל המצב. כי כועסים עליו, כולם באים אליו בטענות. שיקסו, אין מה לעשות, זה השמאל כועס. כן, אה? כן. לא להקשיב, אתה אומר להמשיך וזה. להמשיך. טוב, עזרת השם יעברו הקורונה, ביבי 10, גלנד 10, כולם 10. רק ביבי, עזוב אותך מהכל, הכל סתם. אמר 10, חביבי. הרצל 10, תודה הרצל, אתה שימחת אותנו מאוד. כל הכבוד. רק 10, חבר'ה, הכל 10. איך קוראים לך? אוריאל. היום יום הולדת לאוריאל. אוריאל, מזל טוב, בן כמה אתה? 37. איך חוגג את הקורונה פה, את הקורונה, את היום הולדת, כל קורונה? טיילים בשוק. בשוק, זה המתנה שלך? לא, עשיתי את הטיול ב... ב? בסגווי, ב... איך זה נקרא? בגבעה הצרפתית. יפה מאוד. קראי לי, אתה גר בירושלים? לא. איפה אתה גר? ברחובות. רחובות זה יפה. ומה אתה עושה בחיים שאין לך יום הולדת? שף. שף? כן. גם שף, גם יום הולדת. איזה כיף. אוריאל. טה-טה-טה-טה. אוריאל, תקשיב, נורא פשוט. שאלה אחת והיחידה. אנחנו מדברים על מערכת החינוך בארץ. אתה יודע, כולם בבית, היו צריכים לחזור כיתות ה' ו' י' א', לא חזרו, כי הקורונה בלגן. וההורים העצובים, אומרים שהזום הזה לא עושה את העבודה שלו. וכועסים על שר החינוך יואב גלנט, כי הוא אחראי לחינוך בארץ. אתה, אוריאל, יש לך ימלת היום. תן ציון ליואב גלנט, שר החינוך, בין 1 ל-10. 4. 4 זה לא מספיק. תסביר למה, תנמק מדוע ו... כי אני חווה את זה בבית. אני, יש לי ילד בכיתה ח', ילדה בכיתה A. בבית? בבית. לא עושים כלום? לא עושים כלום. הזומים עובדים, הזומים לא עובדים. בלגן. בלגן. כן נכנס לזום, המורה עושה נוכחות דרך ה... הזום, כן עובד, לא עובד. אבל אוריאל, תחשוב רגע שנייה, אני לא חושב ששר החינוך גלנט אומר, אני לא רוצה להחזיר את הכיתות. הרי ברור שהוא לא רוצה להחזיר. יש פה את הקורונה, אומרים שזה מסוכן, והרופאים מהפרופסורים לא תעלה התחלואה, אז למה בעצם אנחנו כועס? הרי זה מצב שהוא לא הזמין אותו בסך הכל. זה מצב שלא הזמין, אבל... אז למה 4? כי הבתי ספר מספיק לדעתי גדולים שאפשר לחלק את הכיתות לשניים, אפשר ללמוד במסדרונות ולא מחוץ לבית ספר. הוא לא מוצא פתרונות יצירתיים. הוא לא מוצא פתרונות יצירתיים. וגם השיעור התחלואה של הילדים עד כיתה ח' לדעתי נמוך מאשר בן אדם מבוגר שאם הוא יגיע חולה קורונה. ואפשר לעשות כמו שביקשו בגנים, שמורה גננת אחת תהיה על כל הכיתה ולא מורה מקצוע יתחלפו באמצע. מורה אחד יכול ללמד את כל ה... את כל היום, פעם אחד, יום אחד לתנ"ך, יום אחד לחשבון. קיצור, אתה אומר שאפשר לעשות דברים, הוא לא עושה, וזה נשאר תקוע, וזה מרים ידיים, וזה 4. לא מספיק. כן, לא מספיק. יש ילדים בבית שהם לא מוצאים את עצמם, הם... וואי. רבים, הם כבר... הם מאבדים את השתונות, כי גם אין להם מנה לצאת. חבר'ה, זה היה אוריאל. יש לו היום יום הולדת. כל הכבוד, אוריאל, שמחנו. אתה רוצה תמונה למנת, אז נעשה איזה סלפוש? סלפוש, אשתך, הנה, שלום אשתו של אוריאל. אנחנו רוצים להגיד פרסומות, אחרי זה נמשיך לראיין פה את עוד אוריאלים כאלה כתך חמודים, ונשמע עוד ציונים, נעשה בסוף שקלול, בסוף התוכנית יהיה שקלול סופי לשר החינוך גלנט, נראה כמה הוא קיבל כאן בירושלים, חיוך לפרסומות וחיוך לאוריאל. חזרתם אלינו ערוץ 20, משאל עם, אנחנו שומעים את ירושלים, מה דעתם על החינוך, אבל עומד בראשה שר החינוך, איזה ציון נותנים לו בין 1 ל-10, לא דרך סוקרים ולא דרך מתווכים, ישר אל העם. הנה הדופק של העם, שלום לך, מר ססי. הנה הדופק. מה שמך פרטי? אריה. אריה, שר החינוך, הוא אחראי לכיתות, מה לעשות? והכיתות לא חוזרות ללמוד. בוא נתחיל מזה שזה לא שר החינוך, זה שר הלימוד. אוקיי, שר הלימוד. חינוך מקבלים בבית. צודק, שר הלימוד אומר, היום כיתות היי ו' ויוד א' יוד ב' לא חזרו לתי ספר, וההורים כועסים, ההורים עצובים. אבל עדיין יש קורונה, מה לעשות, זה לא הכל תלוי בו. תן לי ציון בין 1 ל-10 לכבוד יואב גלנט, שר החינוך. הייתי נותן לו ציון 8, עדיף שההורים
יפקו עכשיו על זה שהילדים לא לומדים. מאשר? מאשר יפקו על זה שהם ידבקו במחלה הנוראית הזאת, והבכי יהיה הרבה יותר מריר. שמונה, כי מה אתם רוצים? זה קורונה, מה? הוא נגד להחזיר את הילדים? אולי אפשר לעשות... דברים יצירתיים. דברים יצירתיים אחרים, שאולי הוא עוד לא נגע בהכל, לדעתי נגעו כבר בהכל. אבל אתה בסך הכל משהו בסדר. כן. שלום לך. בואי רגע, בואי. תודה רבה, בואי. תודה רבה לך. בואי, בואי, בואי. איך קוראים לך? ליזט. ליזט, תקשיבי. היום אנחנו... ליזט עם שר החינוך, בואי. ליזט, אנחנו מצב של חינוך לא פשוט. כי כיתות י' א' י' ב' ו' ה' ו' היו צריכים לחזור, לא חזרו לבית ספר. ומי עומד בראש? מי עומד בראש? וזה לא בסדר שדווקא הלימודים... ליזט, ומי עומד בראש ליזט? יואב גלנט, שר החינוך. תני לי ציון בין 1 ל-10 לכבוד יואב גלנט. אני לא יודעת, אני אומרת שזה גרוע מאוד. תני ציון, אחד נמוך. אפס. אין אפס, יש אחד או עשר. אחד. למה אחד? תסבירי, תנמקי ותסבירי. ותנמקי גם, תסבירי. אני חושבת שבאמת כל הילדים צריכים ללמוד, ובכל מקום יש התקהלויות. הנה, אתה רואה פה, זה התקהלות. בתור... מה השם? זה קורונה, לא נתנו לו. מה, הוא לא רוצה להחזיר ללמוד? אז אני... פרופסורים אומרים לו, מה הוא השם? אני חושבת שיחזירו, ש... להחזיר? הוא צריך ללחוץ, הוא מוותר מהר שיחזרו. אז אחד לגלנט. בואי, יש לך משהו להוסיף? בואי, איך קוראים לך? בואי שנייה. בואי. הנה, בוא, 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 בוא. אה, צריך להגיד עליו. כן, בואי, בואי. איך קוראים לך? אני דורין. דורין, הלוך דורין. כמה סבת דורין? אני לא צריך... טוב, דורין, תגידי לי, את יודעת שעכשיו לא חזרו הכיתות ללימודים, לא כולם. תודה צדיקה, ליזט, אתם אוהבים אותך. והיא לא חזרו, ויש כעס של ההורים, ומי שעומד בראש משרד החינוך זה יואב גלנט, שר החינוך, ואז צריך לתת לו ציון בין 1 ל-10, מה את נותנת לו? מה את אומרת? אני אגיד לך מה אני חושבת. אני חושבת שזה בעייתי לשפוט את שר החינוך, כי אנחנו לא מכירים את כל הנדבכים שהוא מדבר עליהם ושהוא מתעסק איתם. גם אני מורה בתיכון, ואני רואה את הקושי. אני מרגישה את זה יום-יום עם התלמידות שלי, וזה לא פשוט. אני חושבת שזה קצת בעייתי שאנחנו כאזרחים... תני לו ציון רק בשביל ספורט. אנחנו לא נבוא עם זה לבית משפט. אני אתן לו אולי 6-7. 7? כן. תסבירי למה 7. כי אני בטוחה שהוא מנסה. אני לא מאמינה שאף אחד מהשרים יושב בחיבוק ידיים. זה משהו שהוא לא רוצה שיחזרו, אבל אתה יודעת, לא... מה לעשות? אינסים ונסיבות בריאותיות, וצריך להתחשב בהכל, ובסופו של דבר לקבל את ההחלטות הכי נכונות עבור... אפשר להיות שרוצה יצירתי, למצוא איזה פתרונות אחרים? אפשר לחשוב על פתרונות יצירתיים, צריך באמת לחשוב על זה. אז בינתיים 7. כן. יפה. דורין 7. כל הכבוד, דורין. תודה רבה. את מורה נהדרת. תודה. כל הכבוד. הלו, כן, צרפתית, tu parles français? Oui. Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Avraham. Alors, on est dans Avraham. Je m'appelle Oded. Enchanté. Enchanté. Mila Ktana Bivrit, en hébreu, Mila. Yoav Galant, Sarah Khinouch. Ah, ok, aval. Enchanté. Mais, Makir? Le Marc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 1... Le Marc 6, non 6, 6. Pourquoi 6? C'est pourquoi pas? Bah parce que... Alors, parce que 6, c'est... Alors, tu poses ta question en français? Pourquoi? Alors Chez la Bessar Fatima, t'as reçu la barre. Maintenant, mère Eliov Galant. Oh, Bessédra Gamour. Pourquoi Bessédra Gamour? Oui, on sait de Varim Tovim, on sait... Ce 6, ce 10, 10, c'est... Comme il faut Kachapama, bah, au Céod. Ah, au CSB, Céod. Extraordinaire, extraordinaire. Tu es très bon journaliste. Merci, merci beaucoup. Merci. Parce que tu écoutes, tu sais écouter. Le journaliste, extraordinaire. יואב גלנט, שר החינוך. עכשיו, אתה יודעת, לא חזרו ללימודים כבר כיתות תיבה ו... איזה ציון, יואב גלנט, שר החינוך, אז אומרת לי יואב גלנט, ציון. איזה ציון, בין 1 ל-10. אתה מעמיד אותי במעמד. נו, ציון קטן. ציון 5. למה 5? אני לא אוהבת אותו. למה? למה? אני אישית לא אוהבת אותו. אבל למה, למה? מה הוא עשה לך? לא יודעת. לא יודעת, לא אוהבת אותו. אוהבת אותו? ככה סתם? ככה סתם. 5, כי את לא אוהבת אותו. כן. כי אני לא אוהבת אותו. את מי את כן אוהבת? את ביבי נתניהו. אבל הוא חבר שלו. אז מה? אותי את אוהבת? אותך הכי הרבה. יש, אני 10. 5 לגלנט ואותי הכי הרבה. יש. חזרת בתשובה. אמן, אמן, בזכותך. אני
בטלוויזיה, ואני פשוט גאה בך. תודה רבה לך, יקירה. גאה באשתך ובילדים. אמן, אמן. אני מאחלת לך בריאות ונחת. תודה, תודה רבה. ואלור, כמו סבא, אדוני, שלום. אתה יותר יפה מהמציאות. אני אתן אשתי יפה, אני חייב לשמור על הרמה. איך קוראים לך? צדוק. צדוק! אנחנו עושים פה שאלה ליואב גלנט, שר החינוך, כי החבר'ה לא חזרו לבית הספר. איזה ציון אתה נותן לו בין 1 ל-10? יואב גלנט, בשבילי מספר 1. כמה, איזה ציון אז? 10. למה 10? למה שהוא איש ישר, מדבר אמת, ואני אוהב אותו. לא חזרו לבית ספר, יש שם בלגן. אין, יואב גלנט מספר 1. זה ראש ממשלה שיחליף את ביבי, אתה יודע? לא, לא, לא אמרו לי את זה. תזכור מה אמרתי. כן? לא בנט? איזה בנט? בנט זה זמני מה שאתם שומעים. יואב גלנט? רק. אני רושם את זה לפניי. רשום, שמח, יאללה. 10 לגלנט. 10. איזה כיף, תודה צדיק. מ-0 ל-10, מ-10 ל-0. פה אנשים מאוד שחור ולבן, אין פה לעשות. שלום חברים, מילה קטנה, מילה, שאלה קטנה, על יואב גלנט, שר החינוך. לתת לו בבקשה ציון בין 1 ל-10. כן, איזה, איך קוראים לך? עובדיה. עובדיה, אז אנחנו צריכים ציון בין 1 ל-10 ליאוב גלנד, על זה שלך, משרה, החינוך לא כך, אתה יודע, אנשים בבית, ילדים, תלמידים, לא חוזרים לבית ספר, תן לי ציון בין 1 ל-10. הוא קודם כל איש טוב מאוד. אוקיי, אז איזה ציון תן לו? זה הרבה בחיים. זה ברור. הוא יודע לנהל את העניינים שלו עכשיו. כמה, מה תתן לו, איזה ציון? אני נותן לו 9. תסביר למה. למה, כי הוא... תנמק מדוע? הוא מנסה... תמיד לקדם, הוא רוצה שהחינוך יפתחו את הכל. לא נותנים ללמוד. לא נותנים לו. עדיף אבל בביקורת. לאט לאט. תשמרו, ושמרתם לנפשותיך. נכון. אז אם כולנו, כל אחד ישמור על עצמו. בדיוק. אז לא יהיה כלום. ביום שאני אמרתי לאשתי הבוקר. אז כולם, אתה רואה חצי בלי מסכות, חצי עם מסכות. עושים מה בא להם, אני אומר לך. כלום. אז הוא צודק שהוא מחזיק אותם בבית. הוא מחזיק אותם, אבל זה מוגזם. אז צריך לפתוח. אתה רואה שהם, אני ראיתי גם קטעים בטלוויזיה על ילדים. ממש מצב דיכאון. מה זה, מסתכלים במסך, נהיים כאלה זומבית. דיכאון. אז הוא לא בסדר. יש לי 24 נכדים. אז למה הוא בסדר? אולי צריך לתת לו ציון רעש שיתעורר על עצמו? תן לו, תראה, הוא אדם מנסה לעשות כל טוב. את המקסימום שהוא יכול. כן. מה הוא, השם שיש קורונה? אז הוא עושה. אז למה לא... אתה יודע מה? אני, בעיניי, ההנהגה שלנו סובלים. נכון. למה סובלים? למה סובלים? כי הקורונה מבלבלת. נכון, לא יודעים. מי עלה, מי ירד, מי... בלגן גדול. בלגן לגמרי. אז אני מרחם עליהם. גם אני. אבל זה, יש אנשים מתלוננים והפגנות ובלגן. אתה צודק, אבל הבאנו לו 10, נתת לו 9. כל הכבוד, זה יפה מאוד. אני אוהב אותו גם. אני גם, אני אוהב, זה לא מילה. הוא איש טוב, מה? כן. ואני לא איש טוב, אני גם. אתה מצוין. תודה רבה. על יואב גלנט, אנחנו מדברים על יואב, מה שמך? אושרת. אושרת, תקשיב, יואב גלנט שר החינוך, וטוענים שר החינוך לא עושה את העבודה, כי הכיתות בבית רואים זום כל היום וכועסים. בצדק. אין לו ציון בין 1 ל-10? 0. וואו, אבל מה הוא השם שיש קורונה? אבל אמרו לו מה, הוא רוצה להחזיר, לא נותנים לו. רגע, חמוד שלי, קודם כל אתה חתיך ברמות על. אני חתיך, תראי את אשתי, בכלל תביני מה זה. אשתך יותר יפה. אני יודע מה לעשות, אני כל הזמן מנסה להדביק את הפער ולא מצליח. אני אענה לך. כן, על גלנט, על גלנט. קודם כל הוא צריך להחזיר, לדעתי האישית, את כל בתי הספר מכיתה א' ועד י' בדיוק, בדיוק. לחזור למסלול ולשגרה רגילה. נכון. זה לא פתרון להשאיר את הילדים בבית. אבל הרופאים לא נותנים לו, הפרופסור כמו שזה התחלולה תעלה, הוא רוצה ולא נותנים לו. מה הוא השם שיש קורונה? הוא לא השם, אבל אני עובדת עם החולסייה של הגיל השלישי. נכון. שם זה קשה. נכון. הילדים יכולים להתגבר. אבל הם ידביקו את המבוגרים. הם לא ידביקו, אם הם ישמרו ולא ילכו למבוגרים כמו שהם עכשיו, אז הם לא. טוב, את אומרת אפס, זהו, אחת, זהו, אחת, אפס. טוב, אנחנו נשקל את כל הציונים שאמרו פה, פה הרבה הרבה ציונים מהבוקר ועד הליל, ואנחנו נקבל עוד ציונים, אנחנו נשקל את הכל, ונתן ציון סופי מה עם ישראל, בייחוד בירושלים, חושבים על שר החינוך יואב גלנט, ואיזה הם ציון נותנים לו, ציון סופי משוכלל ואמיתי, מעברון, ומיד חוזרים תוצאות סופיות. חזרתם אלינו משאל העם, אנחנו עם תוצאות סופיות ומשוכללות,
שר החינוך יואב גלנט עומד בראש משרד החינוך, והחינוך כרגע במשבר לא פשוט. הרבה ילדים בבית עם הזומים לא חוזרים לבית הספר, וההורים כועסים ורוצים שמערכת החינוך תחזור לעצמה. ואת כל הכעס מפנים אלה מי? אלה לראש, לקודקוד, לשר החינוך יואב גלנט. שאלנו כאן הרבה מאוד אנשים, מה הם חושבים על יואב גלנט? איזה ציון נותנים לו בין 1 ל-10, ש-10 זה הכי גבוה ו-1 זה הכי נמוך? לקחנו כל התוצאות, שקללנו אותם, חיברנו אותם, חילקנו אותם, והגענו לתוצאה סופית, אחרונה, שתיתן לכם עכשיו ציון משוקלל, מה ירושלים חושבים על יואב גלנט, שר החינוך. והתוצאה הסופית שמקבל כאן שר החינוך יואב גלנט, כאן בירושלים, משאל עם ערוץ 20, התוצאה היא 7. יואב גלנט, שר החינוך, מקבל את התוצאה 7, כמעט טוב, הרבה לא באשמתו, כי יש קורונה, והרבה כמובן כן באשמתו, כי בכל זאת לא מצאו פתרונות יצירתיים כדי לפתור את הבעיה. כמעט טוב, הוא לא אשם בכל, אבל הם רוצים עוד פתרונות שהילדים והתלמידים יחזרו כמה שאתה אומר לבית הספר, עדיין אבל נשמעו על הבריאות שלהם. 7 זה ציון לא רע בתקופת הקורונה, כך אומרים, אז יואב גלנט קיבל כאן אצלנו 7, ציון לא רע. מחר נהיה כאן עם ציונים חדשים, שאלות חדשות, מקומות חדשים, משאל העם, ערוץ 25:30, להתראות.